שלום, אני עידן. אני הגעתי מתחום המערכות הזעקה והאינטרקום. היום באתי לתת לכם כמה טיפים על המערכות האינטרקום השונות. נתחיל עם האינטרקום הפשוט, שזה אינטרקום ללא מקודד. בעצם כשבא האורח מגיע הביתה, לוחץ על הכפתור של הצלצול, זה מתקשר לטלפון פנימי ששמים אותו באחד המקומות בבית. שומעים, מדברים, מבינים מי זה, וברגע שפותחים לוחצים על הכפתור של הפתיחה. החיסרון של האינטרקום הזה, שבעצם אין לו מקודד, וברגע שאם אתם מגיעים הביתה לשער אתם צריכים להשתמש במפתח כדי לפתוח את האינטרקום, וגם שזה נמצא שבתוך הבית יש לכם טלפון שבעצם אתם חייבים להגיע אליו ולפתוח את השער. האינטרקום השני שאנחנו נדבר עליו זה האינטרקום הזה, אינטרקום שהוא עם מקודד, שהוא בדרך כלל מתחבר למתאם טלפוני. זאת אומרת שאם שכן או חבר מגיע ומצלצל באינטרקום, זה מצלצל בעצם בכל הטלפונים בבית, אתם עונים ושומעים מי זה ויכולים לפתוח דרך הטלפון בעצם, ולא חייבים לגשת לעמדה מסוימת ולפתוח את השער. האינטרקום השלישי שאנחנו נדבר עליו זה האינטרקום הזה. זה אינטרקום מצלמה, אינטרקום טלוויזיה, שבעצם ברגע שמצלצלים בשער, אתם גם רואים את הבן אדם, גם יכולים לבחור אם לדבר איתו או לא לדבר איתו, ולפתוח לו את השער או את הדלת. עכשיו אתם מכירים בעצם את כל סוגי האינטרקומים שיש, ואתם יכולים לבחור את מה שהכי מתאים לכם.